הבירוקרטיה לוקחת אותנו הערב אל האנשים שמצליחים לבזבז מאות מיליונים מכספי המיסים שלנו, ושוב לצערנו מדובר ברכבת ישראל. שלום דובי. שלום אושרת, נכון, מדובר בתחנות הרכבת. יש יותר מדי תחנות שבונים אותם ואז זונחים אותם ומקימים אותם, ואז הרכבת משנה את מהלכה והן נהיות ריקות, ותחנות שבונים רק חצי מהן ולא ממשיכים את הבנייה. חברה מיוחדת, חברה בת, הוקמה לפני שנתיים לעניין התחנות והקמת התחנות. שנתיים היא לא עשתה כלום, כי רק השבוע או בשבוע שעבר מונה הדירקטוריון שלה, רבו שנתיים על הרכב הדירקטוריון. והתוצאות בשטח, הנה הסיפור. איזה בוקר של זהב. נכון, זו לא כתבת הרכבת הראשונה שאנחנו עושים העונה, אבל רכבת ישראל מצמיחה לנו כל כך הרבה סיפורים שפשוט חבל שלא לקטוף. נורית. מה העניינים? אנחנו נוסעים עם נורית בועדנה מכפר אחים הסמוכה לקריית מלאכי לעבודה בתל אביב. אנחנו 50 פלוס קילומטר מתל אביב? 54 קילומטר מתל אביב. לא אוהבת לנסוע באוטו לתל אביב. לא, זה בלתי אפשרי. נורית לא אוהבת לנסוע באוטו לתל אביב, היא ראתה את הקמפיין בטלוויזיה לנסיעה ברכבת, רוצה לעלות עליה בתחנה הסמוכה לביתה. התחנה נמצאת? פה, מצד שמאל. אך אויה! זאת התחנה? זאת התחנה. ליד ביתה יש רק חצי תחנה. בלב הפרדסים תחנה 30 מיליון שקל שוכבים כבר שנתיים במקום הזה. חצי תחנת הרכבת של יד קריית מלאכי. רציפים כבר, יש מעברים תת-קרקעיים מצד אחד של המסילה לצד השני, גם יש תשתית למעלית, יש אפילו רכבת יש. ציף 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 ציף, אבל מה? לא עוצרת ברציף. קטרים ורכבות רק ציפור לבנה. נורית בועדנה נאלצת לנסוע לתחנה השלמה הקרובה, זו ביבנה. חצי תחנה זה לא מספיק, כי אותה עמוד הבוקר הרבה זמן בפקקים. הגענו אל היעד. במקום 2 דקות לרכבת היה לנו חצי שעה לרכבת? במקרה הטוב, 40 דקות בדרך כלל. ורק כעת יתחיל המסע שלה ברכבת אל העיר הגדולה. מה זה סיפור הזה עם התחנות הרכבת האלה? יש תחושה שכל הנושא של תחנות הרכבת לא מטופל בצורה ריכוזית, מתוכננת ומקצועית. אמירה ברקת, כתב גלובס לענייני תחבורה, מקדיש לא מעט מזמנו לחוסר ההיגיון בהקמת תחנות הרכבת בישראל. אין מישהו שאחראי, שמתכנן בצורה כוללנית וארצית איפה יוקמו תחנות הרכבת, איך הם יראו, כיצד הם ייבנו. מה זה רנדומלי? אם יש פסים מזמן הבריטים, אז שמים תחנה? לפי כמות האנקדוטות שהצטברו בשנים האחרונות, התחנות רכבת במקומות שונים ברחבי הארץ, כנראה שכן. וזה אולי חלק מההתנהלות הכללית של הרכבת שמשדרת בשנים האחרונות לצערנו הרבה מאוד חובבנות. אם תרצו כמה דוגמאות לחלם התחנתי ששורר ברכבת ישראל, הנה למשל התחנה הזאת, ראש העין דרום, שנפתחה בשנת 2000, אך ננטשה כמה שנים אחר כך. היום היא משמשת כאתר נפלא לצילומי חתונות. או התחנה השוממת הזאת, דימונה, בה עסקנו בעבר, שהוקמה בשולי העיר והתושבים מצביעים ברגליים. חדשות לגבי תחנת דימונה הן שהיום מוחלט לנטוש את המיקום הנוכחי ולהקים תחנה חדשה במרכז העיר. ואם לקח דימונה לא מספיק, אז היום מקימים את תחנת בית שאן של רכבת העמק העתידית. איפה? מחוץ לעיר, בדיוק בלוקיישן שגרם לדימונאים להפנות עורף לתחנת הרכבת שלהם. אם תחנת דימונה שנמצאת מחוץ לעיר היא לא אטרקטיבית לתושבי דימונה, למה תחנת בית שאן שנמצאת מחוץ לעיר היא אטרקטיבית לתושבי בית שאן? מצוין, עלינו כאן על שיטה. אנחנו מגיעים למכללת אחווה, פרויקט מקסים שבו לומדים יהודים, ערבים, בדואים יחדיו, שהמשותף לכולם, אליהם רכבת להגיע למכללה. למה לא ברכבת? מה? מה? למה לא אין רכבת. אין לה כאן רכבת כל כך. אם היה רכבת? הייתי בא. נחמיץ את המסע. הסיפור הוא חצי סיפור למען האמת. זאת אומרת, יש מקום, יש מסילה, אבל אין רכבת. לא הייתה רכבת. היה לנו הרבה יותר קל, הרבה יותר פשוט להגיע לכאן. יכלנו להתחיל ככה את היום באווירה טובה, לישון טוב. שנאמר, המתחיל במצווה, אומרים לא גמור. כולה לעשות חצי תחנה, נכון? עוד, לא ממש תחנה מההתחלה. טיפה. תחנת כפר מנחם כפר עריף הייתה יכולה להיות אטרקטיבית לעשרות אלפי תושבים באזור. קריית מלאכי 21,000 איש, גדרה 25,000, בני עיש 7,000, אלפים רבים של מושבניקים מכל האזור ו4,000 סטודנטים לפחות של מכללת אחווה. התחנה הזאת היא 2 דקות מכאן, נכון? נכון. זה ממש כמעט הליכה. בהחלט, שזה יכול להיות פתרון אידיאלי. גם לאנשי הסגל שמלמדים אלינו, שמגיעים ממרכז הארץ וגם מהנגב, וגם לסטודנטים שלנו. אולי הם שכחו
שיש פה חצי תחנת רכבת. יכול להיות שאתה יודע, עם כל הניירות וזה, מישהו ברח לו שיש פה חצי תחנה. יכול, אני בטוח שהם לא שוכחים, כי השקיעו הרבה כסף שם, כ-20 מיליון שקל, אני מניח שזה... אתה יודע, כסף הולך, ברח להם. אופס, צריך להזכיר להם. נחשו מי שכן של חצי תחנת הרכבת בכפר מנחם כפר הריף? שר התחבורה, ישראל כץ, תושב כפר אחים, הסמוכה רק 3 קילומטרים לתחנה. שלום, זה הבית של השר כץ? הולכים עם פעילות המאבק למען השלמת התחנה כדי לשאול את מר כץ. כרטיס? מה עם החצי השני? אפשר להשאיר לגברת כץ אולי, תחנת רכבת? לא, אני לא יכולה להעביר לו דברים דרך פה, זה רק דרך הלשכה שלו. כיוון שהביטחון לא מקבל מתנות לשר התחבורה, עצרנו אצל השכנה. את שכנה של שר התחבורה ישראל כץ. שכנה קרובה מאוד. טובה. אני אימא של ישראל. את אימא של ישראל כץ! הגברת כץ נחמדה אלינו מאוד. גברת כץ, אולי בכל זאת תמסרי לו את זה? אבל שומרת על ההוראות, שנאמר, שונא מתנות יחיה. לפי החוק עשו לי מתחת. היא לא הסכימה לקבל את זה. 30 מיליון יורדים לטמיון. מתרבים להפגנת מחאה של תושבי האזור. במקום הזה היה אמור להיות כבר סלול כביש גישה נאה, שמוביל לתחנה בנויה, ממנה אפשר לנסוע צפונה ודרומה. תחנה מאוד נחוצה, ולא רק אנחנו אומרים את זה, גם רכבת ישראל, גם ממשלת ישראל, גם שרי האוצר לדורותם, גם שרי תחבורה לדורותם. אז למה לא גומרים את התחנה? זאת השאלה, אנחנו לא כל כך יודעים. חשוב להגיד, זה לא שמישהו שכח פה חצי תחנה. רכבת ישראל החליטה להקים את הבסיס לתחנה הזו בזמן צלילת הקו. אבל אז נגמר הכסף, ומישהו למעלה החליט שזה הזמן להפסיק את העבודות. כשאת עומדת כאן, ורואה רכבת אחת חולפת, ועוד רכבת אחת חולפת, ועוד אחת לא עוצרת, מה התחושה? הלב נחמץ. תושבי האזור מחליטים לפלוש לתחנת הרכבת. אולי אם יראו נוכחות על הרציפים, נהג הקטר יעשה טובה ויעצור. אנחנו פונים גם לשר התחבורה. תפעיל את הסמכות שלך, תעשה את הדבר הנכון. תוכיח לנו שאתה גם יכול, גם רוצה וגם מסוגל להשלים את ביצוע התחנה. לפני 30 שנה הייתה הרכבת עושה ג'סטה לחבר הכנסת השר פסח גרופר, תושב עתלית. מאטה את מהלכה, אוספת וגם מורידה אותו לצד המסילה. במה שזכה לכינוי הסידור של פייסי. אם גם אנחנו נזכה לאותה מחווה יפה של רכבת ישראל? עצור! לא, הרכבת לא עצרה בחצי תחנה. אחרי 2 מאז הוקם החצי הראשון, ואחרי חודשים ארוכים של מאבק ציבורי מצד תושבי האזור, מנכ"ל משרד התחבורה היה איש בשורות. יש בשורה לתושבים ב-2014? בהחלט, הבשורה היא משר התחבורה והבטיחות בדרכים, חבר הכנסת ישראל כץ. הכוונה שלנו להתחיל ולבנות את תחנת הרכבת בכפר מנחם כבר בשנה הקרובה. כמו שאמרתי, עבר בדיקת כדאיות כלכלית, והתחנת רכבת תקום ותשמש את תושבי האזור. על זה נאמר ישראל, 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 כיפה קיי. כיפה קיי לשר התחבורה ישראל כץ, הבולדוזר. כאן ההבטחות, האם כבר בשנה הקרובה נחזה לראות את רכבת ישראל עוצרת בתחנת כפר מנחם כפר הריף הבנויה ולא רק חצי? תושבי האזור מאוד מייחלים ומתפללים.